אתם מכירים את הרגע, עוצר הנשימה, שנייה לפני שקונצרט מתחיל. כל הנגנים בתזמורת כבר ישובים במקום, כולם יודעים את כל התווים, כולם כיוונו את כל הכלים, שקט מוחלט. המנצח נותן את האות לפתוח בצליל הראשון, והנה הקונצרט מתחיל. מתחם בן גוריון משתרע על 150 דונם. הוא כולל 41 מבנים. אנחנו נבנה 28 בניינים חדשים. סך הכל המשימה 3,000 דירות. חלקכם גידלתם פה ילדים, חלקכם פה מהילדות. צברתם זיכרונות במשך שנים, ולכל אחד מכם סיפורים וחוויות שהשכונה הזאת העניקה לכם. יחד עם זאת, ידעתם שזה הזמן לשינוי, שהגיע הזמן לחדש, הגיע הזמן לחיות בתנאים טובים יותר. אנחנו בשעה טובה מתחילים את הביצוע של שלב א' במתחם בן גוריון, ואנחנו נמשיך ללוות את בעלי הדירות לאורך כל תקופת הביצוע, עד למסירת המפתח לדירה, ועד שאני אקבל מכם הזמנה לשבת לקפה וחצ'פורי במרפסת. יש פה המון אהבה וחשיבה על האנשים שנמצאים מאחורי המספרים ומאחורי הנדל"ן. הכשרת היישוב וסולל בונה הן החברות הוותיקות בענף הבנייה בארץ. החברות עוסקות בבניית ובפיתוח הארץ, וזאת גאווה גדולה וכבוד גדול. מדובר בחברה רצינית, חברה שיודעת מה היא עושה, אתם חברה מצוינת. אני רוצה להגיד את זה לתושבי בן גוריון, שהם התושבים שלי. אתם יכולים לישון טוב בלילה, מה שנראה פעם כבלתי אפשרי, הופך היום לאבן יסוד. ההריסה הזו איננה סוף, היא התחלה, היא הבטחה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! שמי מיכאל פנחסוב. נבחרתי והתנדבתי לרכז את כלל הפעילות מול הכשרת היישוב, שליוו את הפרויקט במקצועיות, זמינות, מחויבות אמיתית להצלחתו ובאהבה גדולה. אני מדמיין את אבא שלי, יעקב נמרודי עליו השלום, יושב פה בקהל, רואה שהחברה בת 116 שנה עושה עבודה ציונית ומקצוענית, וכמה ליבו מתמלא גאווה בכולנו. בחוכמה יבנה בית, ובתבונה יתכונן, ובדעת חדרים ימלאו כל הון יקר ונעים. בהכשרה התחדשות עשינו ונעשה הכל בחוכמה ובתבונה, על מנת לספק לכל דייר ודיירת בפרויקט הזה את הבית הראוי, הנעים והמוצלח, שיהווה הון אישי ומקור לגאווה.